כולם אוהבי שוחד. וכמו שישנם הרבה פסוקים המדברים על הדברים האלה. אם כן, ראינו שהתקופה הזאת היא התקופה הכי קשה, הכי מבולבלת. רואים כמה מחלוקות יש בעם ישראל, רואים שהדברים לא קלים, אלה מקללים את אלה, רבנים יוצאים אחד נגד השני, בלי סיבה, בלי סיבה, העיקר זה מפלגה. המפלגה היא למעלה מן הכל, מעל התורה, מעל לבתי דין, מעל לכל דבר שבעולם. זה סוג של עבודה זרה של ימינו, שכולם סוגדים לאנשים, וככה אנשים